שירן פרנקו הפכה שלא בטובתה לזיכרון ישראלי. לפני 13 שנים היא חולצה מהריסות רעידת האדמה בטורקיה, על ידי צוות חילוץ ישראלי כמובן. אז היא הייתה ילדה שאיבדה את רוב משפחתה. אמש היא התחתנה עם בחיר ליבה בחתונה מרגשת במיוחד, שבה נכחו האנשים שהחזירו אותה לחיים. אלי לוי כתבנו, גם הוא היה שם. כששירן פרנקו השיבה בחיוב על הצעת הנישואין של חיילי, לא היה לה ספק מי יחליף לצידה בחופה את אביה יצחק זכרו לברכה, שנספה ברעידת אדמה בטורקיה לפני 13 שנים. פרופסור איציק אשכנזי חילץ את שירן מתוך ההריסות לאחר שהייתה קבורה תחתיהן במשך 4 ימים. אמש הוא זכה לראות את הילדה שהייתה אז בת 9 פותחת פרק חדש בחייה. לא ישנתי אתמול בלילה, אני מאוד מתרגש. שירן היא נס. את כלה מתקדשת בפרוטה מתוך הטבעת הזאת. לא ישנתי כיוון שהתרגשתי. תראה אותה חבל הזמן. עם משהו. אתה נראה נרגש. מאוד. מאוד. מזל טוב. מכל הלב. אנשי צוות החילוץ משנת 1999 כבר הפכו מזמן לחלק מהמשפחה, שאיבדה באסון גם את סבא סמי וסבתא מרים ואת אריה, אחיה התאום של שירן. ליווינו אותה לאורך כל הדרך. זה חלק מסגרת מעגל. בעצם זה שאנחנו פה עומדים ונראה אותה תחת החופה עוד מעט, בהחלט זה עושה לנו טוב. אחרי שנים שבהן ניסתה המשפחה לשמור על פרטיותה, גילתה התקשורת את דבר החתונה שנשמרה בסוד לגמרי במקרה, ובאופן אירוני, דווקא במהלך תרגיל ההתמודדות עם רעידת אדמה בשבוע שעבר. כולם זוכרים את התמונה של שירן פרנקו, בשבוע הבא היא מתחתנת. אז אני אומר, זה ככה, דוגמה יוצאת מן הכלל, מה זה נקרא? הצלת נפש אחת, איך זה ברבות השנים באמת פורח לפרח. את בוכה? בעולם לא ראית את הבוכה. גם ברגעים הקשים. הילדה שמאז האסון פניה מוכרים בכל בית בישראל, מקימה עכשיו בית פרטי משלה. אני מאחל לך אושר, בריאות, שיהיה תמיד